שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום באיכות HD-קט. קיבלתי מתנה! פצפצים! זה עטף איזה חפץ, אבל המתנה עצמה היא הפצפצים. איזה כיף לפוצץ פצפצים, כן! אבל זה קצת משעמם. אולי אני פוצץ בשיטה האמריקאית. זה אותו דבר, רק עם פרוסת גבינה מלמעלה. אבל אין לי גבינה. אני אפוצץ בשיטה הפלסטינאית. אבל אין לי מטען חבלה. אני אפוצץ בשיטה הסינית. אין לי מקלות אכילה. רגע, יש לי משהו דומה. יש לי טושים שזה made in China. מספיק סיני בשבילי. בוא ננס. אוי, אני לא מצליח. אין לי את הכישורים המתאימים. מה זה, עדשים? לא טעים, לא טעים. אני אפוצץ בשיטה הישראלית. מה השיטה הישראלית? מה ישראלי בעיניכם? תענו לי, מה ישראלי בעיניכם? אני מצטער, אני לא יכול לשמוע אתכם. משום שזו מדיה חד סטרית. זו מדיה חד סטרית. אני רק משדר אליכם, אני לא יכול לקלוט מה שאתם אומרים לי, אני מצטער מאוד. אני יודע מה ישראלי בעיניי. מתקות על חוף הים. יש לי גם מתקות. אני יודע מה אני אעשה, יש לי גומיה. אני אקח את הפצפצים, נשים את הכדור בפנים, סגור עם גומיה. עלה לי פה רעיון גאוני. הנה, אני פוצץ פצפצים עם מתקות. זה גם יכול להרשים בחורות בים. תראי מותק, יש לי מוח שממציא המצאות. הראש היהודי ממציא לנו פטנטים. אני מפוצץ פצפצים בלא מגע יד אדם. לא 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 לאן את הולכת? סתם כונפה.